תחשבו על הצנחנים במטוסי הרקולס, עומדים בפני הצמיחה הראשונה שלהם, מתרגשים, הייתי שם. ראית אותו במטוס הממריא, תחתיו מפרשים, פרדסים וכפרים, הוא חש את מסע המצנח על גבו, אוחז ברצועות וחושב בליבו, הנה והרוח, הנה עוד שנייה, גם אינני מתפעל מגובו ומרחבו, לא בגלל צחוקו הפלא הכובש כולל נשים בנות, הסיבה ודאי אחרת, גם אם זה נשמע טיפשי. תרימו לשיר יונקים, הוא פשוט שריונר, לא פחות ולא יותר, קצת מחקר, קצת נגזר, זה הכל, הוא פשוט שריונר, לא פחות ולא יותר, קצת מחקר, קצת נגזר, זה הכל, זהו זה. ישבתי, נפרדתי מהפרייבר, לא יכולתי לפחות להחליט את הכיסאות, כי אומרים בדרך כלל משנה מקום, משנה מזל, אני שואל, אתם עונים, האם זה פייר? תרימו את הידיים בקיצור, אלה שיושבים ליד הגל, יאללה, תביא אנרגיה. מכתבים קיבל אפילו יום אחד פתחתי שעזבת מכתבים והטוב מיד מותר לעזור לכל דבר. אתם מוכנים לקפוץ? הוא לקח אותם לסרט, אבל יום אחד הוא קם, חיפש את המגפיים בארון, במקום שהם היו, רק המים נשארו, שסיפרו לו את הכל בהיגיון. לא חסר, שתמיד קונים קופלט, קשה מאוד להשיג לו, תן לי גיטרה. סבא פרץ, מזל טוב.
מטפס שם ממרמי אני עליה ריבי ידך ליבי את בתוך הכסף את בתוך הכסף רקדי ידך תזיזו את השולחנות האלה תרימו ביחד הלילה לילה לילה הלילה אני לא שומעת הלילה שמחה גדולה הלילה ציפיתי כל הלילה הבטחתי תשובו כבר חלפה שנה שחר הבטיח הוא לא הגיע מתי תשוב אליי תרימו את הידיים אבל תחליט בקטנה כל שעה רק הפילון אשמח לי למשלת אוי נערי מתי תשוב אליי אשמח לי למשלת אוי נערי מתי תשוב הפרק מתפרת לראש חטאים שחר הבטיח הוא לא ולוקחת אותי לטיול מנחם בודרך בזיכרוני השני מעינייך עיניים מוצאות אותי לקחת אותי למקום שרחוק מכאן במקום זה אני חושב